אז מה קורה חברים? כאן סלמון רויאל, והיום אנחנו בסרטון הראשון לערוץ שלי. אז בסרטון הראשון אני רוצה לפתוח 4 תיבות מג'יקל. זה דרך אגב המשתמש של אח שלי. היי, אני אח שלו. יש לנו 2,500 יהלומים, אנחנו נעשה פתיחת תיבות מג'יקל, 4 תיבות ועוד יישאר לנו עודף. אז אתה תהיה ראשון. אוקיי, אנחנו מקווים מאוד ללג'נדרי. כן, אז יאללה. זה התיבה הראשונה נפתחת. תלחץ. יאללה. וואו, 2 מיני פקות. 27 בומבר יכול להשתפר ללבל 8, 4 פרנס, 4 וויזארד, 33 מורטר. אין כאן לג'נדרי, אבל יש פה אפיק, 6 ג'יינט, ומי היו 2 האפיקים שלנו? 2 גובלין ברל. יכול להיות רמה 3. יכול להיות רמה 3, בואו נעבור לתיבת מג'יקל השנייה, אני אפתח אותה. 541 גולד סביר, 7 מורטר, 10 קשתיות, 18 מיניונס, 25 פייר ספיריטס ורייג'. אנחנו חייבים כאן... יש לג'נדרי! בשלב הזה חשבנו שאנחנו הולכים לקבל לג'נדרי, אבל לא. יש לג'נדרי! ובום! מה? איך? טוב, אז אנחנו די מבולבלים. תראו, כתוב כאן 2 אפיקים, אבל כנראה שלא קיבלנו את כל הרר. וואו. יאללה, תוכל לפתוח. אוקיי. חשבנו שיש לג'נדרי וואי. אליקסר קולקטור, יופי. אנחנו יכולים לעשות עכשיו אתגרים. 10 ארצ'ריות שוב פעם. 21 מורטרים. יאללה. 29 ספיר גובלינס. פרינס 1. אוקיי, ומה יהיה האפיק האחרון? 2 אקסבו. וואו, קיבלנו 3 אפיקים בתיבה הזאת. יאללה, תיבה האחרונה חברים. אתה פותח אותה? אני אפתח אותה. אני מקווה מאוד ללג'נדרי. אוקיי, 409 גולד, 15 מורטרים יכול להשתפר ל7, 22 ספיר גובלינס יכול להשתפר ל8, 23 טסלה, 7 ברבריאן וגובלינת, 8 אליקסר קולקטור מעולה, ו2 אפיקים. יש פה לג'נדרי חברים, היה לג'נדרי ובום, לבאו! חברים וחברות, אנשים ואנשות, קיבלנו לג'נדרי ראשון שלו. גם אני קיבלתי לג'נדרי בתיבת מג'יקל. הוא קיבל את הלאבאונד. איזה יופי חברים, ונשאר עוד מלא גולד. אז בואו ונראה מה אנחנו יכולים לשפר. לאבאונד, וואו, מעולה, מצוין. וגם קיבלנו את האליקסר קולקטור, אז בואו נשפר אותו לרמות הבאות, נעלה לו קצת את החיים. רגע, עכשיו בוא נראה אם זה עושה את זה. ובום, יש פה את הלאבה. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. אנחנו נתחיל לשפר. אתה רוצה לשפר את האקסבו? אוקיי, יאללה, לא אכפת לי. נשפר את האקסבו, נשפר את הפויזן. וואו, תקשיבו, את הגובלין ברל. וואי, אני ממש שמח, אני מאושר. אין לנו 2,000 שקל, אנחנו לא יכולים לשפר את הגובלין ברל. אבל מה שכן, אנחנו נראה אם יש לנו פה עוד איזה משהו קטן לשפר. אבל הייתי מעדיף שלא עולה 1,000. ספארקיו מיינר. אבל לא נורא חברים וחברות. לפחות זה לג'נדרי. איזה יופי, פתיחת ערוץ מדהימה. וכנראה שאחרי הסרטון הזה, אנחנו יכולים לצלם עוד סרטון, אתגר הנייט או אתגר הוויזארד או כל אתגר אחר. נראה לי שאני עומד לשים את הלאבאונד בהרכב. והנה הלאבאונד חברים וחברות. ונמצא גם דקים ללאבאונד. אוקיי, אז תודה רבה צפיתם, יש לכם לתת לייק וסאב, ותגידו אם אתם רוצים עוד פתיחת תיבות. אני הייתי סלמון רויאל, זה היה אח שלי. אני אורין. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.